שלום עליכם, אסלאמו עליכום, סטרסטוויטי דרוזיה, אתם סופים במתכונים מאלף עתה ומאחורי מסלימה נמצאת היפה בנשים מהרנגזינה בזודה. שלום. ואנוכי הקטן וסעיר מקס מלכיאל. היום אנחנו נכין ביחד בעזרת השם מנאקיש. והוא מאכל, הוא לחם ערבי עם זאטר, זה מנאקיש הוא צורת רבים של המילה מנקושה, ומנקושה היא האמא של פיצה. איטלקית, ככה אני חושב לדעתי. יאללה, שכי בשביל זה אנחנו ניקח, נעשה עם טופינגים שונים, נעשה עם גבינה ועם זעתר, סבבה. אז בשביל זה ניקח, ככה, חצי קילוגרם של קמח, נשים פה כפית של מלח. עכשיו, קמח, חברותי וחברי, היקרים מפז, הרבבתי קמח רגיל לבן עם קצת קמח, קוראים אותו מלא. פרופורציות לא חשוב, לפי הטעם. אפשר לקחת רק קמח מלא, רק קמח רגיל, מה שאתם מעדיפים. אני אוהב להוסיף קצת, זה נראה לי כזה כפרי מהילדות, לחם של פעם, שאני מערבב קצת. עכשיו אני מוסיף פה 300 גרם של מים. 300 גרם של מים, ואני להשבצק. עכשיו חברותי וחברי יקרים מפז. כלל הוא בידינו. כל בצק ללא יוצא מן הכלל, כל בצק שמרים שאנחנו עושים, הכי טוב לתת לו לנוח זמן רב, למשל מערב עד בוקר, או מעט לעט, או אפילו פעמיים, או שלוש פעמים מעט לעט, 72 שעות, הכי טוב, אם יש לכם אפשרות כזאת, ולעשות את הבצק, לשים אותו בקירור, במקרר, או משהו כזה, במרטף, לא משנה, ולתת לו לטפוח, ומדי פעם ככה להוציא אוויר, ללוש אותו קצת ולחזור על הפעולה, ואז יצא הכי טעים שיש. שאתם עושים חלות או פיתות או פיצה או מנאקיש, אותו דבר. אבל זה מצב האידיאלי אם אתם רוצים ממש ממש טוב. אבל אם אין לכם זמן, סבבה, אפשר לעשות בצק ולתת לו לנוח שעה, שעה וחצי. עד הוא יכפיל את נפחו, די לנו בכך. חברים, הנה, עשיתי בסיק, שם אותו בבקערה, אפשר לשים עליו קצת שמן, מלמעלה מלמטה, ככה שלא ידבק, זה גם יזרז את התהליך וימנע מבצק להתייבש. עכשיו מכסה את זה עם מגבת או עם משהו, זה מכסה ככה, ונותן לו לנוח שעה, שעה וחצי. עד שיכפיל את נפחו. עכשיו פה כתבתי פתגם, שפה ערבית, אל-עילם פסיגר כנקשה פלחג'ר. ככה אומרים שפה ערבית, שהכוונה לימוד, כשאתה צעיר גרסה דיינקוטה, זה כמו דבר החכוך בסלע. אני רוצה שאתם יקירי, תכתבו לי למטה איך הפתגם הזה קשור למאכל אשר אנחנו מכינים היום. חידון. חברים יקרים, אחרי בערך שעה וחצי, זה מסב, הבסיק, נראה ככה. עכשיו אנחנו נעשה את המנאקיש. עכשיו אני חותך כל אחד, אפשר לפי עין, אפשר לשקול. אני רוצה לעשות ככה, בא לי, בערך 200 גרמים, כל מנקושה 200 גרמים, ככה בא לי, גודל שאני רוצה. זה לא משנה, אתם יכולים לעשות אותם קטנות, גדולות, בינוניות. כל אחד יחליט, כל אחד תחליט איך שבא לה. סבבה, אני עושה בערך 200 גרמים, עושה כאלה כדורים, נותן להם לנוח. את הכדורים האלה אני משאיר לנוח ככה 10 דקות, 15 דקות, אפילו חצי שעה עוד יותר טוב. ככה משאיר טוב לנוח את הכדורים, נעשה 4 מנאקיש. עכשיו בינתיים אני משתמש בדבר כזה, קוראים אותו אבן פיצה, מומלץ מאוד. עכשיו לא חייבים, אבל אם אתם רוצים תוצאה טובה יותר כדי להשתמש, זה כבר אבן משומשת מזמן, אבן פיצה, אפשר לקנות אונליין, עלה לי 20-30 לירות, לא יקר, ומביאים לכם עד הבית, ממליץ בחום. עכשיו כ-20 דקות מראש לפחות אני מדליק את התנור על המקסימום, למטה ולמעלה,
לא צריך טורבו, מי שזה, טורבו לא חייב. ואני מכניס, חשוב, מכניס את האבן פנימה שהיא תתחמם יטיב. אם אין לכם אבן פיסה, לא נורא, אפשר פשוט לקחת תבנית אפייה, בלי נייר אפייה, בלי שמן, בלי שום דבר, תבנית אפייה כמו שהיא, להכניסה אל התנור, כדי שאף היא תתחמם יטיב. עכשיו, את התיכות הבסיק אני מחסה כדי שלא יתייבשו לי, ובינתיים אנחנו נכין את הזעתר. עכשיו, חברים יקרים, בואו נכין, אנחנו לוקחים זעתר, ככה, זעתר כבר מוכן עם סומסום והכל, כן, ככה, ככה מספיק לי, אני חושב, יאללה, עוד. כפותיים, סבבה, בשביל שתי מנקש, כפותיים, ושמים שמן זית, ככה, כדי שיהיה לנו משהו מרקם כמו, כמו שמנת חמוסה, משהו כזה. תבין ככה, תערובת כזאת, מוסיפים עוד שמן זית, ככה שיהיה לנו ממרח כזה שאפשר יהיה למרוח על המאפה שלנו, על הלחם. ככה, סבבה, בערך, תבין? זה, הכנו. ועכשיו גם נכין את הגבינה, כי אנחנו נעשה מנקושה בזעתר ומנקושה בלג'בנה, עם גבינה. לכן, אז אני עושה ככה. עכשיו, חברים, בשביל המנקיש עם גבינה, אני לוקח קצת גבינת מוצרלה. עכשיו, לא חייבים, אפשר לקחת כל גבינה אשר אתם אוהבים ויש לכם ונראה לכם. אני לוקח קצת מוצרלה וחצי חצי בערך, גם גבינת פטה או גבינה בולגרית, זה לא משנה, ככה נותן ערבוב קטן, זה יהיה הטופינג הגבינתי שלנו. ואפשר גם אופציונלי, אפשר להוסיף קצת קצח או סומסום, גם כן אפשר, סבבה, לא חייבים, אפשר גם להוסיף פה זעתר, מה שאתם רוצים, מה שנראה לכם, זה כעיקרון הטופינג מוכן. זהו חברים, התחמם התנור עם האבן בפנים או עם המגש בפנים, עכשיו אפשר לסור את המנקיש. כן, מי שישר על הכפר שלה, שיש לו ריח של צ'פאטי. אצלנו במרכז העסק משתמשים במילה ההודית הזאת, צ'פאטי, זה דומה לצ'פאטי. בכפר שלנו, כן, אבל אין לנו זעתר. זעתר קינדרים, בטאג'יקיסטן. יש שזה חילי ערביסט. היא צוחקת עכשיו על הלאומנים האיראנים שאומרים, אנחנו לא ערבים. עכשיו חברים יקרים, יאללה בואו נעשה פיטה. ככה, אני אפילו לא משתמש במערוך, למרות שאפשר, אפשר לפתוח ככה, אפשר במערוך, זה לא משנה, איך שנוח לכם, מה זה משנה, איך מגיעים לאותה תוצאה. כן, סבבה. עכשיו, just in case, אני עושה ככה מחורר את האמצע, כדי שלא תתנפח לי הפיטה, כי אני לא רוצה. זה לא פיטה של פלאפל. שמים זעתר. ומשאירים קצת בקצוות, משאירים קצת בלי למרוח. כן, העניין של טעם, כמה רחב אתם רוצים את הקצוות, אתם תחליטו מה בא לכם. אני אוהב ככה שישאר קצת. ככה שמים בעין יפה, קצת זעתר עם שמן זית, ואל התנור זה הולך. האבן התחממה טוב, אני מקווה, ויאללה שקיבו. נכניס את הפיטה ואופים על טמפרטורת המקסימום עד שזה נראה יפה, תלוי בתנור שלכם, יכול להיות דקותיים, יכול להיות 5 דקות, יכול להיות 7 דקות, תסתכלו מדי פעם, כשזה יפה זה מוכן. חברים, אני חייב להגיד לכם שהתנור שלי מת בעת מילוי תפקידו ולא הספקתי לאפות זה עד הסוף, זאת אומרת הוא מוכן אבל לא יפה. מנקושה בלג'בנה ככה יצא יבש, אבל לא, זה לא מה שהתכוונתי, פשוט התנור מת, אבל אלה יצאו בסדר.
منقوشه بالزعتر بوني تام كخاتيرو زي منقوشه شلانو اتام نفلاح حبايب اني ممليس لكم بحوم لاصوت زي بابايت תודה רבה שהייתם עמנו, תודה שיוספיתם בסרטון הזה, ונתראה בסרט הבא. יאללה, שלום.